אנחנו נמצאים פה עם ג'סיקה, אלופת הארץ לגילאים 30 פלוס בריצה. ג'סיקה, איך היה המרוץ? מעולה, מסק האוויר גם טוב, קצת קריר, רוח, אבל מאוד נהניתי. המסלול היה טוב או שהוא היה קשה? המסלול טוב, רק עלייה בסוף של 500 מטר, אבל הסתדרתי. יפה, ורגע, תספרי לנו על ההכנות לקראת המרוץ, או שזה היה מרוץ ככה על הדרך. בדרך כלל אני מתאמנת כבר מזמן, מרוצי שדה, דואטלון, טריאטלון. האימונים תמיד באותו קצב יחסית. יפה, ותספר לנו על התוצאה, אם היית מרוצה ממנה. מרוצה, אני תמיד מרוצה, תמיד גם כן מצפים כל יום להשתפר, אבל סך הכל מרוצה. אני מתאמנת עכשיו למרתון טיבריה. ורגע, מה הייתה התוצאה? מה היה הזמן? הגעתי מקום שני כללי. באיזה זמן? בזמן של 22 דקות. זה הישג מרשים. ורגע, מה המטרה הבאה? המטרה הבאה, תוצאה טובה בטיבריה. טוב, אז שיהיה בהצלחה ולהתראות. תודה רבה.